אז מה קורה חברים, והיום בסרטון הרצפה לבה. עוד מעט תיכנס למשחק הזה, בואו ניכנס למשחק. אז חברים, נכנסנו למשחק ועוד 7 שניות הרצפה לבה צריך לשרוד, ואני עולה. לא, אני לא מת. חברים, הכל טוב, אני לא מת. עליתי מהמקום הלא נכון. אוקיי, אני נראה לי שורד. הנה לי שורדים על הטיל. אובה, הם הולכים למות נראה לי. ואיפה הטיל נפתח? אוקיי, הם פשוט מתים. אוקיי, הם פשוט מתו. אוקיי, אני אשרוד את זה. אני שורד את זה. שרדתי. אוקיי. יש לי כאן בננה שאני יכול ללכת ככה ולהחליק. יש לי כאן אקדח קטן שעושה את זה. פיסה. למפה הבאה. אני חושב שעל הבניין הזה צריך לשרוד. קדימה לבניין. אוקיי, למדרגות. לעלות. עוד מדרגות. הבניין הזה די גבוה. כמה מדרגות? כבר כואבות לי הרגליים. אוקיי, בזהירות לעלות לכאן. אוי, זה לא. לא. איזה טעות. טוב, מה נעשה כשתסיימו שם? אמרתי שיש כאן מריץ משולים. בואו ננסה לעבור אותו. אוקיי, זה אמור להיות די קל. אוקיי, הצלחתי אותו, ואני בביקור אצל סבתא נראה לי. טוב, צריך לעלות לשם. למה? היא רוצה להרוג אותנו. נו באמת, צריך לברוח. כרגע היא בחוץ. אוקיי, יאללה. לא, הוא גונב. לא, אני גנב. טוב, או שאני מתחבא בשירותים או שאני מתחבא במיטה. אני אתחבא במיטה. אני חושב שאנחנו נשרוד את זה. אני אוכל לי פיצה. וידרוק כדור. ויעמוד עליו. אוקיי, המצב שלי די טוב. ואנחנו שורדים את זה. שרדנו עוד הפעם. אוקיי, בואו נמשיך. המפה הבאה היא אני אבחר בזה, וזה מה שעשה. בואו נלך לטירה הזאתי. מדרגות. הגענו, ואני הולך לעלות לכאן. יש שם בן אדם שעומד למות. גם מה? איך הוא עף? הוא צ'יטר. אוקיי, המצב יהיה בסדר.
רק צריך לשרוד. כן! שרדתי עוד הפעם. וחברים, אני יודע שהסרטון הזה אולי יהיה לכם טיפה קצר, אבל זה הכל היום. מקווה מאוד שנהנתם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי.